ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם כדי להגשים חלום אחד ישן. יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את אוזניהם. אנחנו מזמינים פעם בחודש מישהו לדבר עם הקבוצה, בדרך כלל זה תושב של היישוב, על איזה נושא ש... אם זה חידשו משהו חדש, מעניין, גם למבוגרים וגם לילדים. לשניהם זה דבר טוב לחזק את הקשר ביניהם. זה דבר נפלא שכל הזמן רואים כמה שאפשר ללמוד מאנשים שביישוב שלנו. זה תענוג לעשות את הדברים בשביל הקהילה המיוחדת שיש ביישוב שלנו. שיכולים להתאהב, להתחייב ולגלות שעוד נשאר להם מקום בלב, מקום בלב, מקום בלב, מקום בלב. כל יום שישי אנחנו לוקחות את הזרים שלא קנו בקניונית ומביאות אותם אנשים שישמחו לקבל אותם, שיהיה להם שבת שלום. אני חושבת שזה נתן לי מן כוח לראות כמה חסר לאנשים וכמה ישמח אותם לקבל דבר כזה קטן כמו זה הפרחים. חילקנו ביום השואה גם פרחים, ואנשים שהבאנו להם פשוט בחו מרוב התרגשות. גם לנו היה הרבה מקרים שכזה, אוף, לא בא לי איזה חומר, ויש 20 ומשהו פרחים, אין לי כוח להמשיך ולהחזיק חזק, ובסוף זה רק נותן. פרויקט שלוקחים עד הסוף. שיכולים להתאהב, להתחייב ולגלות שעוד נשאר להם מקום בלב, מקום בלב, מקום בלב. אני חושבת שבתוך הקהילות באלי יש המון המון כוחות, יש גוונים שונים, והרבה כוחות פנימיים שיכולים לבוא לידי ביטוי. כדי שהכוחות יבואו לידי ביטוי, אז צריך ועד שבעצם מוביל את כל הכוחות שקיימים ויותן להם את כוחות. יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. יא, זה מה, אין לא רק אין עצמם, אין את הכלל. חולמים שלא עוצמים את אוזניהם. שמוכנים על החלום להתקרב, שעוד זוכרים איך להקל את הכל, שיכולים להתאהב, להתחייב ולגלות שעוד נשאר להם מקום בלב. נוער זה שכבת גיל מאוד מדהימה, עם יכולות, כוחות, אנרגיות. נוער זה חבר'ה אמיתיים, כנים, שאומרים את הכל, שואלים את השאלות הנכונות ולא חושב שמדבר על הדברים. אנחנו באנו במקום שצריך להכיל ורוצים להכיל אותם, לשמוע, להקשיב באופן אישי, קבוצתי וכן הלאה. באופן פרקטי זה לשבת איתם מדי פעם בשבתות בארוחות, להזמין אותם פה באמצע השבוע, לצאת איתם לטיולים, לתכנן איתם דברים, לפגוש אותם באמצע הרחוב, לפתוח שיחה, לשמוע מה מציק להם, מה מפריע להם, איך אפשר לפתור את הדברים. וככל שאתה נותן מעצמך, ואנחנו כמבוגרים יותר נותנים עצמנו, אז בסופו של דבר גם הם ידעו גם לתת מעצמם את כולם. מקום בלב, מקום בלב, מקום בלב. דבר חשוב, עשיתי את זה לא בגלל שאני לא חושב שזה פרויקט התנדבותי גדול לעשות תאים ביישובי, זה בסך הכל לא משימה כל כך קשה, ידעתי איך עושים את זה ועשיתי את זה, כמו שאומר כל אחד אחר יכול לעשות, ואני חושב שזאת הצלחה גדולה, שזה מעשה של חסד שחשוב להמשיך אותו. התחושה שלי היא שכשאנשים לוקחים חלק פעיל בהתנהלות של היישוב, זה עושה להם טוב וזה עושה להם יותר חשק להיות חלק מהיישוב הזה, זה חלק מהמוטיבציה שלי לעשות דברים. זה בגלל שזה עושה את החיים שלי יותר טובים, את החיים של המשפחה שלי יותר טובים, את החיים של השכנים שלי יותר טובים. ואני חושב שכל אחד יש לו מה לתרום. כל המתנדבים שהשתתפו בעשייה,
אני חושבת שזה היה משהו שכלל את כולם, הייתה תחושת סיפוק מאוד גדולה. הייתה הרגשה שעשו משהו, שנתנו, שתרמו לא רק כלפי חוץ, אלא גם לעצמם, האישיות שלהם. העשייה נותנת לבן אדם להיות, האישיות נהיית לפי דעתי הרבה יותר עדינה, הרבה יותר רגישה. זה גדול, אי אפשר למדוד דבר כזה. אתה נותן, אתה עוזר לו לקום, אתה רואה את התוצאות, אתה פשוט מאוד מתמלא. שמוכנים אל החלום להתקרב, שעוד זוכרים להקל את הכל. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא אופנים את אוזניהם. יברכך השם וישמרך, ולטרנל ובניס ופרוטז, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. יש צורך במיליון חולמים שלא אופנים את אוזניהם. הם יכולים להתאהב, להתחייב ולגלות שעוד נשאר להם מקום בלב.